בהתחלה לא כל כך היה ברור לי מה קרה לי. אני אמנם ראיתי את הרגליים וידעתי שזה הרגליים שלי, אבל הייתי בטוח שמישהו מת או נפצע קשה והוא יושב מעליי ואני לא מצליח להסיר אותו, כי למרות שזה הרגליים שלי, לא הצלחתי למשוך אותם. אני פשוט מתחיל להבין שכנראה אני לא אלך. ב-1990, אני גולנצ'יק בגדוד 12. אני, האמת, בשלב הזה כבר חשבתי ששום דבר לא יקרה לי. הייתי בעזה, שום דבר לא קרה. ראיתי אנשים שנפצעים סביבי וראיתי דברים, אבל שום דבר, לי לא קרה שום דבר. יצאנו לאימון ברמת הגולן. תחלת אווירות כאן קודקוד. המשימה שלנו זה לפתח התקפה חטיבתית, להתקדם לתוך השטח. לעשות את זה עם הרבה עוצמה, הרבה אש. עפנו לתוך שדה מוקשים באזור מעבר קונטרה שמה. לתוך כדי הירידה לתוך הנפילה לתוך השדה מוקשים הזה והכניסה לתוך הקיר הבזלת שהיה שם, גלגל ספר של הנונון נכנס לי בגב ושבר אותו. הגיעו עם הליקופטר מעל עם המסוק מעל הכוחות שהיו שם בשטח ועם חבלים. והפחד לזוז במרחב הזה, במקום הזה, הפחד לזוז ממקום למקום, שלא תדרוך על איזה מוקש. הרופא שקיבל אותי, הראשון שקיבל אותי ברמב"ם, הוא אמר שבמקרים כאלה שהפציעה היא קומפליט ואין סיכויים כמעט, אין טעם לפתח תקוות בעניין הזה. היה קשה לקבל את זה. בייחוד בן אדם שהיה בשירות קרבי, שעיקר העשייה שלו היא בגוף. ביום שנפצעתי, באירועים כאלה, הרבה אנשים הולכים לחפש כל מיני חכמים וצדיקים. דוד אחד נסע לרב כדורי, הביא ממנו שמן. דוד אחת נסעה לאיזה צדיק בצפון שאמר לה שנשארתי משותק וצריך להביא חול ממקום האירוע, שזה שדה מוקשים בצפון. וככה ישבתי במיטה בבית חולים, עם שמן עליי ועם חול ומחכה ללכת. ופתאום נכנסה באותו יום הדודה הזאת, עם המכתב מהרבי מלובביץ', שהוא כתב איזה שתי שורות, לא יקרה לך שום נס, זה המצב החדש, תמצא בתוכו את הגאולה ואת הדרך לחיים טובים של משמעות. החול לא עבד, והשמן לא עבד, אבל הרבי כן עבד. הוא לא רק נתן לי את הסולם, הוא גם היה הסולם. כי בסוף מה שעשיתי, בסופו של דבר מהרגע הזה, זה בעצם להתעמק בתורה שלו ובדברים שלו, עד שהגעתי בסופו של יום להשלמה של הדוקטורט עליו. בית הלוחם עבורי זה בעצם מרכז שמאפשר לאנשים להגיע למצב שהם יכולים להאמין ביכולת שלהם. הביקור הראשון שלי בבית לוחם כלשהו היה בתקופה שבירושלים לא היה עדיין מרכז כזה, ואנחנו הירושלמים היינו נוסעים לתל אביב להתאמן שם. זאת הייתה הפתעה גדולה, קודם כל לראות אנשים במצב שלך, שעברו את הדרך שלך, שיכולים לעזור לך בעצה, במילה טובה, שעשו את הדרך שאתה עכשיו עושה כנכה צעיר שמתחיל את הדרך הזו. הרי אנחנו לא מקבלים איזה ספר הדרכה מה זה להיות נכה ואיך זה להיות פצוע וכיוצא בזה. אם לא יהיה מישהו שיוכל להראות לו את זה בצורה כמו שבית הלוחם עושה, בכל מיני שיטות, בכל מיני צורות, ממש פונים לכל אדם על פי העדפות שלו, על פי המציאות הסובייקטיבית שלו, על פי הנטיות הלב שלו, אם זה בתחום של אומנות, ציור, פיסול, מוזיקה, שירה, ריקוד, מחול, בתחום הספורט, אתה יכול לראות את הספורט ההישגי, את הספורט האתגרי, את הכדורסל, את האופניים, את כל הדברים האלה שאנחנו עושים. בעצם אנחנו נותנים לאנשים דרכים רבות למימוש עצמי, ומסייעים לכל אורך הדרך, בכל דרך אפשרית, אם זה כל מה שדרוש כדי להשיג את הפעילות הזאת ולאפשר את הפעילות הזאת לאדם הזה, אנחנו עושים את זה. יש לי שלושה ילדים, אסף, איתמר ועמוס. אסף ואיתמר הם תאומים, הם עוסקים במוזיקה. בדרך כלל איתם אני עוסק במוזיקה. ערב חג ואילה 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 ואילה
בסופו של דבר כל אדם שיוצא מכזה דבר ולא שוקע בתוכו ולא נותן לזה להגדיר את המהות שלו, הוא ניצח. ברגע שהדבר הזה לא הופך להיות נושא עיקרי שאיתו אני חי ואיתו אני קם, אלא נושא שקרה לי באיזשהו זמן, אבל לא עצר אותי, לא בלהקים משפחה, לא בלגדל ילדים, לא בלהביא, ליצור, להפוך את עצמי לאדם פרודוקטיבי ומעשי גם ברמה של תעסוקה, לא ברמה של הלימודים, לא ברמה של ההרצאות, לא בשום דבר, אתה מבין? ברגע שהמגבלה הזאת לא הייתה מגבלה ולא מנעה ממני דברים, אז אני חושב שזה הניצחון.